רוצים משיח! משיח! מה שיש לרבנו, לרבי נחמן, בסוליה של הנעל, אין להם במוח. אמר לו כרבי נחמן, זה נשמה כזאתי שאם לא יחלקו עליה, היא לא יכולה להתקיים בעולם רגע אחד. כל יהודי למה נופל? כל יהודי למה עובר? לא בגלל שהוא לא רוצה את השם, רק בגלל שאתה מאוד רוצה את הקדוש ברוך הוא, אומר רבנו, בגלל זה אתה. איזה מגעילים, איך הם יכולים עם השחור הזה, כל השחור הזה, הכל שחור, יש שחור בעיניים, שחור בלב, אין להם שום שמחה, שום דבר בפנים, הכל שחור. אנחנו האומנים בתל אביב, בניו יורק, באמסטרדם, בכל העולם, שמחים, יש לנו צבעים, אבל בואו אני אגיד לכם משהו, אני הייתי שם במקום הזה חבר'ה, היו לי את כל הצבעים שבעולם ובלב שלי היה שחור, מה זה שחור? שחור משחור, היה לי שחור בלב בפנים, השם רואי לא יחסר בין עוד השם